אם היו מנפים אותי ראשונה מהמצודה, אז זה כאילו היה פדיחות של הלייף. כאילו, איזה גבר יתחיל עם מי שהותחה ראשונה. קטי חברה הכי טובה שלי. אין אפס ואין דיין ואין דין ואין נוגד. אין לי מושג מה זה פרס נובל. אבל זה לא מעניין, תיקח את הפרס. נכון, רק חבל שהיה פרס נובל כאילו. אם כבר אתם מביאים פרס, תביאו עד הסוף. מה אתם מביאים אותו נובל? המוטו שלי בחיים זה מתים פעם אחת, חיים כל יום חדש. יום עובר לא חולף. לייק. השופט דוד. זה היה רקדן. רוחי מוטרף, אין לי מושג באמת. אין לי מושג למה קוראים לכי מוטרף. לכי מוטרף. ככה. כאילו מה? לא יודעת. יש שם הרבה מילים מוזרות בעברית. והיא אחת מהם. נראה לי נשרפתי מכל היום הזה. כל היום הייתי לא חכם בשמש. כן, את לא חכמה בדרך כלל, אז למה שבשמש תהי? כל הרצפה עשויה ממלח, וזה כמו ללכת לזכוכיות. זכוכיות? זכוכית. זכוכית. איך אומרים זכוכיות? זכוכית. זכוכית, זכוכית, זכוכית. זכוכית, מה זה משנה עכשיו? נגיד, נו. זכוכית. אלה בסוויטה בטח דיסקסו כל הלילה. דיסקסו? המילה דיסקשן. לדסקס זה כשאתה מעביר נושא מפה לפה. קוראים אותך כמו אובמה, שהוא מת. הרצל, איך קוראים לו? המכוער הזה. אובמה לא מת. קוקיות. איזה אחד מקוקיות, נו. בן גוריון. מה אתה צריך שעשו מלאכה איזה כיכר? מה השטויות האלה? איך בחורה שכל היום שמה על עצמה קרמים, משחות, איפור, קרם התזה, צובעת שיער, שמה עדשות, לא מבינה כלום בכימיה. הלו, את מעבדה מהלכת. היה שם נוף ממש יפה, למרות שזה רק חום, ונער שהתייבש. מה את מתלהבת מנופים? איזה חננה, היא מלא, מתלהבת מנוף. מה הקשר? מה קשור מתלהבת? את מתלהבת מנוף. יאה, אני צריך לספר, מה את רוצה? לא, אתה צריך לספר. נכון? אנשים לא מעניין אותם איזה נוף היה שם ואיזה חפירות אתה צריך לראות. מחפת לי מהאנשים, מחפת לי מהאנשים, אמא לסמן, אנשים. ברור, כי אנשים הולכים לראות אותך. טוב, תמשיכי לספר, נראה איך את מספרת, אמא לה. מעניין אנשים. היפה לחנון, בדיוק כמו שאתם אוהבים.